קיים, אתה בשלמות ואתה לא יודע שאתה בשלמות, בסדר? עכשיו, זה דבר אחד שקורה לך בסוף. אבל אחרי שהיית שם, אחרי שאתה מגיע לשם, עכשיו אתה כאילו, יש לך גם את הצד של השכל שלך. ובצד של השכל שלך, אתה יודע שיש פה משהו שאתה לא יכול להבין אותו עד הסוף. כאילו, יש לך, תחשבו שיש, נגיד, לדוגמה, תסתכלו, נגיד, זה, נגיד, מפה ומעלה, זה כלום. מפה ומטה זה משהו. עכשיו, הבן אדם בשכל נמצא פה. כן. ועכשיו, בוא נגיד נעשה גם, דוגמה. זה פה כלום, כן. זה פה משהו. עכשיו תראו, עכשיו אתה נגיד נמצא פה. עכשיו אתה רואה תמונה, פה אתה רואה תמונה. אתה רואה תמונה. עכשיו, העומק, עד כמה עמוק, אתה מבין מה זה תמונה. כן. אתה מבין כמה תמונה עד לפה. נגיד אתה עומד פה, אתה רואה תמונה, אתה מבין מה זה תמונה עד לפה, כן. אבל אתה לא מבין עד הקצה האחרון שלו. נכון. נכון עכשיו. אם אתה תשאל את עצמך מה זה תמונה, למה אני חי, עד הקצה האחרון, דיינו, עד נקודת גבול השכל, בעצם יקרה לך שני דברים. דבר ראשון, אתה בעצם תעבור לצד השני. אני לא יודע להבדיל בין יש לאין, אז אני גם לא קיים, אני לא יודע שום דבר, אין שום שאלה, שום דבר. אבל יש גם את החלק הזה של השכל. והחלק הזה של השכל, עכשיו, כשהוא פה, עכשיו, מה קורה כרגע? כרגע אתה פה. אתה רואה תמונה, אתה מבין אותה, עד עומק מסוים. עכשיו, העומק הזה הוא עומק סופי. אין פה שום קסם. מה שהבנתי, זה מה שהבנתי, וזהו. אבל כשאתה אבל כשהשכל שלך כל הזמן ייגע במשיק של מה שמחוץ לשכל, אז אתה כל הזמן ילך את ההתלהבות מחדש, כי אתה כאילו גם לא תבין וגם תבין, גם לא תבין וגם תבין, גם לא תבין וגם תבין. אבל אמרת שעברת חסר, אמרת שעברת. יש בתוכך שני חלקים. חלק אחד של שכל, חלק אחד של מעל השכל, מחוץ לשכל, בסדר? רגע. כרגע יש בתוכה שני חלקים. כרגע... שני חלקים של מה של הבנה? כשאתה מדבר איתי, כשאתה אומר אני, כשאתה חושב שאתה קיים, אתה, הישות שלך, היא מורכבת משתי ישויות. אחד ישות של שכלית, אחד ישות של אין שכלית, שהיא לא תלויה בשכל. אז נגיד, אני באמת זה לא שכל? אתה קיים גם אם תדע שאתה קיים וגם לא תדע שאתה קיים, בסדר? יש שכל ויש אין שכל, באותו... הישות שלך, שעכשיו אתה מדבר איתי, מדבר איתי ישות שהיא מורכבת משתיים, גם ממקום שכלי וגם ממקום לא שכלי. אני לא אגיד מעל, לא אגיד מתחת, מבחוץ. עכשיו, כרגע אתה בדומיננטי אצלך... שכל. השכל. עכשיו, אבל אין שכל איפה שהוא נמצא שם, בתת מודע, כזה... באיזה מובן? זאת אומרת, תן לי איזושהי חוויה, תן לי איזשהו קונקרט. באיזה מובן זה קיים? לדוגמה, שאתה רוצה להגיע לשם. במובן שאתה מחפש את השלמות, והשלמות זה המקום של אין שכל. למה? כי השכל שלי מחפש את השלמות. אבל לחפש את השלמות, זה בעצם לחפש את החוויה של אין שכל, כי רק באין שכל יש שלמות. כי כשאתה בשכל ואתה אומר, זה שונה מזה, אתה לא בשלמות. בשכל שמפריד בין דבר להיפוכו, אף פעם אין שלמות, כי זה שונה מזה, אז איך יש שלמות? אם זה לא שווה זה, אז זה לא שלם. רק כשאתה לא יודע שום דבר, אתה יכול להיות בשלמות. מה זה שכל? שכל זה משהו שיודע להבדיל, זה שונה מזה. רגע, שנייה, אני רוצה לשאול דרך משל. וככה אני... יש נגיד תמונה שמחלקים אותה לפאזל. עכשיו, כל החלקים בפאזל, כל אחד שונה אחד מהשני. אז כמו קוראים לכל החלקים, זה נהיה שלם. אז זה עדיין לא אומר שכל חלק אחד דומה לשני. אז השכל שאתה אומר לי שהכל שונה, והשלמות היא לראות את התמונה השלמה. אבל אתה אומר, לא, אתה אומר לי משהו אחר, לא. השכל שלך, אם הוא אומר שזה שונה מזה, אז לא תראה שלמות. אני לזה אני מבין. אתה רוצה שלמות, נניח. כן. אם לא היית רוצה שלמות, הכל היה טוב כרגע, נכון? כן. עכשיו, אבל להגיד אני רוצה שלמות, כן. מה זה להגיד אני רוצה שלמות? אני אגיד לך מה אני חושב עד היום, ואתה תדייק אותי. שלמות הכוונה היא, יש לי נגיד המון המון חלקים, אני רואה שהם שונים, לדעת מה התפקיד של כל חלק בתוך המכלול. אם אני אדע מה... זה מה שעכשיו אתה מגדיר שלמות. נכון. אבל זה עדיין לא אומר שזה שלמות. אני מסביר לך, שלמות פירושו שלא תחווה שום חיסרון. אבל למה אם אני יודע, אם יש לי פאזל ואני יודע כל חלק, מה זה כל חלק? הכוונה היא כל חוויה בחיים שלי, אני יודע בדיוק. אני אשאל אותך שאלה אחרת, אתה רוצה את השלמות? כן. אתה רוצה את השלמות בשלמות? כן. נכון? כי אחרי אתה לא רוצה שלמות. כן. אתה רוצה את השלמות בשלמות. אני מסביר לך שגם אם תדע כל חלק מה הוא עושה, עדיין אתה חווה את זה כחלקים, אתה לא חווה את השלם. יש לך היבט של שלמות. אבל אנחנו עוד פעם עוברים לנושא אחר. אני תקשיב, זה לא... אני רוצה להסביר עוד פעם. יש לך... לא, בסדר, אני אסביר משהו. אתה ישות קיימת, חושבת שמודעת לעצמה. עכשיו, הישות שמודעת לעצמה,
אותה אתה מכיר. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לישות שמודעת לעצמה. אוקיי. עכשיו, הישות הזאת שמודעת לעצמה, אתה יכול לפתוח טיפה? זה מה יש. זה השינויים. כן, תודה. הישות שמודעת לעצמה. תסתכל עכשיו. הישות, עכשיו, כשאתה אומר אני, כל מה שאתה חווה זה הישות שמודעת לעצמה. עכשיו, אני טוען שיש בתוכך שאתה, כשאתה אומר אני, אתה בעצם עוד מישהו מסוים. אתה בעצם גם ישות שהיא קיימת בלי לדעת שהיא קיימת. ישות שקיימת בלי להפריד בינה לבין מה שלא היא. אוקיי? כאילו אתה גם קיים בשכל שלך, שאומר זה אני, זה לא אני, ואתה גם קיים בלי קשר לשכל שלך. כאילו אתה עוד מישהו. אתה מבין? אתה, יש לך, אתה עוד מישהו. אתה כאילו זה כמו נגיד אישה בהיריון שאומרים לה, אז יש פה שני אנשים. מבין? אתה עוד מישהו. אני עכשיו רגע, רגע, אני אעשה לכם את זה הפוך. זה כמו נגיד שתבוא לעובר ותגיד לו, אתה יודע, שאתה מדבר על עצמך, אתה בעצם, שאתה אומר, היום הלכתי, זה בעצם מישהו אחר הלך. עכשיו, אתה אומר אני, אתה מתכוון זה. מקסימום אתה מתכוון זה. אני מסביר לך שיש אני, והוא יכול להגיד שאומר אני, הוא מתכוון לזה. אני מסביר לך משהו שיותר גדול. יש משהו שיותר גדול מזה, יותר גדול מזה, ויותר גדול מכל זה. זה האחד, זה הלא מוגדר. שהוא גם אתה. עכשיו, עכשיו, כשאתה חוקר, מה? אבל למה צריך את זה? אתה לא מסביר לי. לא צריך את זה. אתה אומר, אני מספר לך סיפור. כן, סיפור. זה כמו אתה אומר, איך הגעתי לפה, אני מספר לך את הסיפור. אוקיי. עכשיו אני מספר לך את הסיפור. עכשיו, מה אני טוען? אני טוען שאם אתה תחקור עד הסוף מה זה תמונה, או שתשאל לך מה זה אני, מה זה משהו, ואתה בסוף קודם כל תגלה את מי שאתה, את הראשון שאתה. שאתה גם. אתה תגלה שאתה גם, כן. גם. אבל מהצד שאתה גם, אתה כבר לא תראה שאתה גם. כאילו, מהצד שאתה תגלה שאתה אחד, אתה כבר לא תראה שאתה גם אחד, אתה רק אחד. אתה רק. כן, עכשיו תסתכל עכשיו. עכשיו, כשאתה תחקור עד הסוף מה זה תמונה, אז קודם כל אתה תגיע לחוויה שאתה לא יודע מה זה תמונה. אתה עד כדי כך שאתה לא יודע להבדיל בין יש תמונה לבין תמונה, ואם אתה באמת לא יודע להבדיל בין יש תמונה לבין תמונה, אז אתה לא יודע להבדיל בין שום דבר לשום דבר. ואז אתה לא יודע להבדיל בין אני קיים ללא קיים, אתה לא יודע להבדיל בין אני רוצה להתחדשות, לא רוצה להתחדשות, ואז אין לך שום שאלה, שום זה, שום דבר. אוקיי, זה כאילו הגעת לחלק של האין שכל שפה. עכשיו, אבל בו זמנית, אתה גם ישות הזאת. אתה ישות אחת שמורכבת גם משכל, גם מחוץ לשכל. עכשיו, אם אתה הולך לצד ההוא, אז באין שכל שלך, אין לך שום שאלה בשלנו. עכשיו, אבל בחלק, אבל אז מה קורה עכשיו? ואז אתה חוזר לשכל. לא, לא אתה חוזר לשכל. אתה בשכל, ואז כשאתה בשכל, עכשיו תקשיב את ההבדל. עכשיו שים לב. היום אתה נמצא בשכל פה. כשאתה מסתכל פנימה, אתה לא רואה איזה... מה יש פה משהו מעניין? מה יש פה? אוקיי? כמו שאתה תמיד מרגיש שיש אולי איזה משהו, יש איזה משהו. אתה מרגיש שיש אולי משהו. כן. אבל מה שאתה יודע אותו... בוא נגיד ככה, היום אתה חווה חוויה סופית. אתה יודע משהו מוגדר ואתה חווה אותו. כאילו אתה חווה בדיוק את מה שאתה יודע. אתה לא חווה מעבר למה שאתה יודע, אוקיי? אבל כי היום ההסתכלות שלך יד לעומק כזה. אבל אם אתה מתקרב עם השכל שלך ללימיט שלו, לקצה, אז השכל שלך כל הזמן נמצא על התפר שבין המובן ללא מובן. אני אסביר לכם את זה במופע קסמים, ואז אתה תמיד יכול להתרגש מחדש. ממה? אתה יכול להתרגש מזה שאתה כל פעם מגלה משהו חדש, כאילו אתה מגלה, רגע שנייה, אתה מגלה את החדש. מה החדש? אתה מגלה את האחד, כאילו אתה בשכל של הנפרדות, אתה אומר, תסתכל, אתה אומר הנה תמונה, אתה חווה צמצום, ואז אתה מסתכל עם השכל עד הסוף, ואז אתה בעצם מגלה... אתה אומר, וואלה, תראה, זה לא רק תמונה, כאילו אתה יוצא מחוויה הצמצום, אתה אומר, זה לא תמונה, אין הבדל בין תמונה לתמונה בחוויה שלך, אתה כאילו יוצא מהצמצום. זה לא רק תמונה, זה מה? אין הבדל בין תמונה לתמונה. אוקיי, בסדר. יצאת מהצמצום. עכשיו, כשאתה יוצא מהצמצום, זה החוויה, זה חוויית השחרור. עכשיו, שנייה. אחרי שעבר עליך 5 דקות שיצאת מהצמצום, כאילו כבר יצאת לחלל החיצון, עכשיו אתה כבר לא יכול לדעת שיצאת מהצמצום, כי כבר אין לך רשימה של הנפרדות. אתה כבר יצאת מהנפרדות, יצאת כבר מהנפרדות, אתה כבר לא זוכר שיש נפרדות. אתה מבחינתך, אתה הכי משוחרר בעולם, אבל אתה כבר לא יודע שאתה משוחרר. אתה מבין? אבל אז מה שקורה, זה שמעצמו אתה פתאום חוזר עוד פעם לשכל, ואז אתה עכשיו עוד פעם חי פה בעולם, ואז אתה עוד פעם מסתכל, ואז אתה עוד פעם חווה שחרור, ואז הנפרדות היא טובה מאוד. כי אם אתה פה, אתה אומר, מה אתה לנפרדות? אני כל דבר, אני רואה שזה לא משהו אחר. אבל אם אתה נמצא בנפרדות פה,
על התפר שבין הנפרדות לאחדות, אז אתה אומר, תראה איזה כיף שיש לנפרדות, כי עכשיו אני כל פעם יכול להגיע לאחדות עוד פעם. כי אם היה רק אחדות, אז לא הייתי יכול לגלות כל פעם שאני אלוהים מחדש, לא יכולתי כל פעם לחוות את ההתחדשות מחדש. אבל עכשיו, בזכות שיש לי נפרדות, בזכות שאני יכול עכשיו עוד פעם להתחדש. אין סוף התחדשויות. אין סוף התחדשויות, בדיוק. אני... מה הבנתי? מה אתה הבנתי? אני לפעמים, כאילו בוא נראה אם הבנתי מה שאתה מתכוון, אני לפעמים יכול כאילו מעין להתנתק, עוד פעם, אני אשתמש במילים, תבין את הקונטקסט. כאילו, להיעלם לעצמי, להגיע כאילו לאחד וליהנות. אני אתן לך את התשובה, כל מה שאתה אומר זה נכון, שנייה. אבל זה ביטוי אבל חלקי, זה לא השואל. אבל לא, זה כשאתה, כאילו אני יכול פתאום עכשיו סתם לשבת לך, ולהחליט שכמה אני פה, ואני נכנס על עצמי למקום שאין כלום, כאילו, כביכול. אז אני יכול פתאום ליהנות. למה אני אין לך, אני לא יודע למה, טוב לי. אוקיי. כאילו... ואז כאילו אני יכול כאילו לחזור, להיות איתך. אוקיי. אני יכול כאילו ללכת כאילו למקום של כלום. כאילו יכול... מה אתה בא להגיד בזה? השאלה אם זה כאילו משהו שאתה... אמרתי לך, זה תמיד דומה, אבל זה כמו... אבל זה לא מה שאתה מתכוון למה שאתה, כאילו... תקשיב, זה כמו נגיד תיקח... זה כמו נגיד תיקח זיוף, נגיד שעון מזויף. תגיד לי, זה המקורי? כן, זה דומה. זה, אבל זה בדיוק כמו המקורי, נכון? אבל זה לא המקורי. זה תמיד, זה כמעט המקורי. אז איך אני יכול לדעת אם אני משלט עצמי, לא משלט עצמי, אם אני... תפסיק עם השאלה. התשובה היא שאם יש לך ספק, אתה לא שם. בסדר? אתה רוצה תשובה נוספת, אתה תמיד שם. בסדר? אז איך אתה הפוך. תסתכלו טקסט מעניין של רבי נחמן, בתורה כף דלת, הוא כותב ככה, יש אור שכל מסוים, שהוא מעל הנפש, מעל הנשמה, והוא אור אין סוף, ואף על פי שהשכל לא משיג אותו, אף על פי כן המחשבה יכולה לרדוף אחריו, ועל ידי הרדיפה השכל משיג אותו בבחינת מגיע ולא מגיע. ומה רבי נחמן אומר? ואז אחר כך פה הוא כותב משהו מעניין, אני מדלג קצת. הוא אומר ככה, הוא אומר, וכשעושה ומתקן את המיישב והמסדר, שהוא הכתר, והמוכין, המחשבה של הבן אדם, רודפת להשיג האור אין סוף, מנסה להבין את המהות של המציאות, כשהמחשבה של הבן אדם מנסה להבין את המהות של המציאות, והכתר מעכב את השכל כדי ליישב את השכל, אבל יש, מה זה כתר? כתר גם עליי, יש לך חומה, כתר, גבול, שלא נותן לך להבין את המהות, אומר, אתה לא תצליח להבין, לא תצליח, ועל ידי הרדיפה והמעכב, אז מכה המוחין במיישב המסדר. הוא אומר, זה כמו כאילו שילד בועט בבטן של אמא שלו שהוא כאילו רוצה לצאת. ככה כאילו השכל כאילו בועט, אתה כאילו נמצא בתוך רחם של אלוהים. זאת אומרת, כאילו, של עצמך בעצם. כן. כאילו זה כמו נגיד שאתה נמצא בתוך חלום, ואתה מנסה לצאת ממנו, אתה מנסה להבין מה קורה בחוץ. עכשיו, אתה לא יכול להבין, כי אתה כאילו אתה בתוכו, אבל אתה יכול לנסות להבין, אבל אתה לא מצליח, אתה כאילו מנסה ולא מצליח. תבין, עכשיו אתה כאילו נמצא בתוך, עכשיו נגיד התינוק, נגיד הוא כאילו בועט בבטן של אמא שלו, עכשיו, אז הוא כאילו, הוא כאילו נגיד,